חבר'ה, תסתכלו, אנחנו בפורטנייט, אני ואח שלי, וסתכל מה עשינו. אליאור, בוא שנייה. טוב, אנחנו פה בסרטון, אז מקווה שתפרגנו פה בלייק ואוקיי, בוא אליאור. תסתכלו, בוא אליאור. אני ואח שלי בנינו קומות, בוא שנייה. תסתכל, זה הקומה הראשונה, ככה נראית. שנייה, לא, בוא. מתקין נשקים. לא, בוא. מה להתקין נשקים? זה נשקים. בוא. יופי, בוא. עיגול. בוא, עיגול אחד וזהו, בוא. אבל בלן מתקין... אחרי זה נעשה, בוא, שנסיים את הסרטון. בוא, הנה, אנחנו פה בנינו כמה קומות ובוא נספור. זה הקומה הראשונה. בוא. זאת שוגעת. לא, כנס, יופי. בוא. כנס, הנה הדלת. פה זה קומה שנייה, זה מרפסת. בוא. זה מרפסת. ופה אנחנו עולים לקומה השלישית. בוא, תעלי. יופי. פה זה הקומה השלישית. בוא ליאור. איפה אני רץ? לא משנה, בוא. זה הקומה הרביעית. פה החדר שינה. פה קומה חמישית. פה לא עשינו מרפסת כי זה כבר בוא. זה לא טוב. בוא. לא. טוב, לא משנה. זה הקומה השישית. חבר'ה, זה קומה שישית. טוב, כמו שאתם רואים, הקוד נמצא למעלה. הקוד זה 74. תזכרו, 74. בוא. 7-4. שנייה, לא. 7-4. 5-1. ואם אתם במחשב ובסוני, אז תלחצו פה, נכון איפה שמופיע 0, אז תלחצו בפחות. זה הכי חשוב. בואו. ואחרי זה יש 36, 84, פחות, 25, 62. זה הולך לתמונה כזאת, איך קוראים? הבנת הנקרא בקיצור. וזהו, מקווה כן. בואו שנייה. אנחנו רוצים להתחיל פה. אנחנו עושים פה מבנה אנגלי. אפשר להגיד. תסתכלו, מבנה אנגלי. תראו, זה יפה. מבנה אנגלי כזה, מבנים יפים. טוב, אנחנו בונים בו מין חומה כזאת, הקוד בחנות, בשופ, האינטרנט שופ, פשוט תכתבו DORON, זהו, זה הקוד בחנות. למה? כי יהיה גם פרסים שווים, יהיה הכל, שלי V-Bucks, שלי הכל, אני גם מחלק לכם. תרשמו לי פה בתגובות למטה מה השם שלכם בפורטנייט ושנתקשר אליכם, סבבה? וככה נראה. לא! איפה אתה? אני למטה. למה? תביא? אני אסדר משהו לאח שלי. בוא, עיגול.
זהו, עיגול אחד. זהו. בוא. אנחנו פה בונים חדר. זוז. לא! זוז, אל תזוז, אל תזוז! לא! שער פה, אל תזוז. לך לפה. אל תזוז, שנייה, אני בונה חדר. אני רק מסתובב. טיפי, פופוטי. קראתי פה. שנייה, ליאור, די שחק. שלום. מקווה שיהיה הרבה צפיות, כי זה הכי חשוב, זה הכי חשוב. צפיות זה החיים, זה כל הכיף. תעלה. שלום לך. ולא להתראות ביי. אנחנו בונים פה חדר. לא. כן, אנחנו בונים פה חדר. תעשו לייק ועוקב, הכי חשוב, תעקבו אחריי. זה טוב. תעשו, אני רוצה להגיע לפחות היום ל-2,000 רשומים, וזה כאילו, זה המקסימום שאני גם רוצה. עוד שיהיה לי סאבים, זה הכי חשוב. אבא. די, לא, כאילו אתה. לא רוצה. אליאור, זה לא משפחה. אנחנו בונים פה מיטה. הנה בנו פה מיטה. זה המיטה שלי. ככה. תזכור לי בבקשה. שנייה. אוקיי. שנייה. הנה, זה המיטה שלי. זה המיטה שלו. די! אליאור, אני אהרוג אותך. דאדה אחריי. עכשיו אנחנו עושים... אם אתם רוצים ללמוד מה זה של המרפסת, אז תסתכלו. פה עושים באמצע ככה, אחד פה, עיגול, וזהו, זה מוכן. חבר'ה, אתם יודעים שזה קשה. זה קומה כבר שביעית, אם אני חושב. בא לי לצאת מפה. לא, שנייה, לא. אז אני סוגר עליך, אני יורה עליך. לא. אז בואו כבר. טוב. קאט. הרגזת אותי. דין. קניתי מקווה שהבנתם את הקונספט. הם לא הבינו. הם הבינו. תעשו לייק, עוקב, סאב. זה הכי חשוב. תסתכלו, אני שונה מכל היוטיובר. אני אפילו לא יוטיובר, אני מלא סרטונים בשביל שזה הכי כיף, זה הכי הרבה צפיות, זה הכי הרבה כאילו נרשמים. שלום, מישהו דופק. בואו כבר. שם כבר. עוד מעט. בוקר, ליאור. בישראל זה כבר צהריים, אבל זה רק בפוטו. דורון, אני הולך לאכול. באמיתי? טוב, אז איך תאכל? טוב, אז איך לאוכל לאכול? כמו בואו לאכול איתי. תגיד להם, עוד מעט אני חוזר. עוד מעט אח שלי חוזר. טוב, אז מקווה שנהנתם. 7 קומות. תסתכלו, זה כיף. טוב, אז תירשמו לערוץ. זה הכי חשוב. אני מקווה שנהנתם, יאללה ביי, שימו סאב, לייק. תירשמו לערוץ, זה הכי חשוב, צפיות ותגובות. ביי.